ישראל משגרת לוויינים לחלל, עכשיו היא גם משגרת לראשונה נציגים צעירים לאולימפיאדת החלל. בפעם הראשונה תלמידים ישראלים התמודדו מול נציגים מכל העולם, אפילו בהצלחה. דפנה ליאל כתבתנו לענייני חינוך עם הכתבה. ברוכים הבאים לאולימפיאדת החלל במוסקבה. בפעם הראשונה גם ישראל שלחה נציגות, מגמת אוויר וחלל מבית ספר אורט בערד. הם שמעו הרצאות מאסטרונאוטים מן השורה הראשונה, טיילו ונהנו, אבל הייתה להם גם משימה. לייצג את ישראל בכבוד, באתגרים לא פשוטים בכלל. הייתה שם שאלה, יש שני עצים עם 2011 פירות. על עץ אחד צומחים אננסים, על עץ שני צומחים בננות. ואז אומרים, ציפור באה כל יום, אוכלת שתי פירות. איזה פרי יישאר אחרון? בדרך אל הקושייה המורכבת הזו, השישייה מערד גם קיבלה את ברכת הדרך של רון הרמון, וברגע האמת הפליאה לעשות. כאן אמנם אין מדליות אלא דירוג קבוצתי, וישראל, תאמינו או לא, הפעם לא בסוף הרשימה. למשלחת שלנו הייתה הכי קטנה, שישה ילדים. אם אנחנו נחשב את זה יציגות וכללי וקבוצתי, אז מקום שלנו לא יהיה במקום השמיני, הוא הרבה יותר קדימה, זה במקום שני שלישי. המקום הראשון בתחרות הבינלאומית, באולימפיאדת החלל. אחד הנציגים שכבר השאיר את הבגרות במתמטיקה מאחור בגיל 14 הגיע למקום הראשון בתחרות במתמטיקה, גבר בקלות על דור העתיד של סין, ארצות הברית ורוסיה. מה היה החלק הכי קשה בשבילך? היה דבר כזה? להיפרד. להיפרד מכל האנשים החדשים. עם כמה שכיף היה לחזור לארץ, אבל היה שם פשוט מעולה. חלל זה בעצם העתיד של כדור הארץ, כי כולם עכשיו חושבים על תחנות הבאות בחלל, לא רק לוויינים שחגים סביב כדור הארץ, אלא המשך לטוס לכוכבי לכת אחרים, לגלות עולמות חדשים, וחשוב שאנחנו נהיה שם. Would you like to be astronauts? הם עדיין לא יודעים אם הם עצמם רוצים להיות אסטרונאוטים כשיהיו גדולים, אבל בבית הספר שלהם לפחות הם כבר סוג של כוכבים, ולא רק בגלל שארגנו לעצמם טיול שנתי, שלא מהעולם הזה. שזה לא רע בכלל. השחקן שמואל וילוז'ני חוזר.